עכשיו מתחיל פה הפנינג של ריקודים כאשר נשים הקהל יורדות למטה לרקוד את הצורקות מתחילה עכשיו, הפקיסטני מתחיל והאודי אחריו מחזיק. מתחילה מלחמת הצעקות, כשהצד ההודי יסיים אפשר לשמוע ברקע שהפקיסטנים ממשיכים שנייה שנייה האיש בלבן מחזיק את המיקרופון מול החייל, הוא בעצם מנהל הטקס, הוא גם מחמם את הקהל. הטקס מחמם את הקהל.
צד ימין זה החייל בירוק, זה החייל הפקיסטני. חצים ידיים עכשיו. Oh, what's up?